תעבירו הלאה, הגענו לשלב שצריך למולל בו. מישהו מכיר את הצמח הזה? כוכב ריחני. נכון, כוכב ריחני. צמח שגדל כאן במדבר, כאן הוא גדל רק בחורף. במדבר, אצלו גם הקיץ, כל הקיץ מלבלב. עושים ממנו תה עם מדברים משובח. יש לו ריח של הפרסק. מה שאני מבקש, קחו עליה אחד קטן, ותעבירו הלאה שכולם יוכלו להריח. תעבירו בבקשה ביניכם. כן, אפשר לקן. יש שם גם קוף מולה להגיע לך. יש כל הכל מה, לא? אתה לא אוהב? לא הצעתי, השקעתי המון. תמצא איך שמצור שממנו עושים את הביאגרת המיליונר ביום הפרק. זה נחקית. מה עם הפייט נפור? עוד חבר אחד נפור במסגרת. זה הצמח הזה. הצמח הזה נקרא פרעושית גלונית, הוא גם גדל כאן במדבר. הבדים עושים ממנו גם תרופה, גם תה, וגם משתמשים בו לייבוש של תאנים. מסתבר. ועוד דבר, שנתיים, הארון, שנתיים, אין אש בבגדים. יפה, הצמח הזה מרחיק חרקים. מייבשים עליו את התאנים, בגלל שהוא מרחיק חרקים. וזה צמח שאני רואה בו הרבה פוטנציאל, גם הוא כאן גדל חורף קיץ כל השנה. עושים בזה תה? כן. באזנית זה יתמח. אנחנו בלחץ של בן, בואו בבקשה. אילן,